5, אבירן, זה ארוך 5. אבירן, 5 זה ארוך. רגע, פאק. זה לא היה על רקורד. זה מי? מה, אתה אימור? שם שמתי, 11 שניות, 12. מה? שלחתי לי? לא נורא, אורי, מפריטה. מה קשור? לא, זה חלק. לא, לצבא זה לא ארוך, זה ארוך. צלם את האבל. וגם אם הוא הולך לקרבי, אז הוא הולך לא להיות... הכדור חופשי, זה דיוק. 5 כמעט, אתה יודע פה? כי היה משהו לא חוקי. תראו אותו עכשיו אחרי כל התהליך המוזר הזה. כי מישהו מסר לחור. למה, מה הלך? לא, זה... הוא לא ישריד אותך. לא הפרדת? אין פה שום אור אדום, אין פה כלום, איך אני אמור לנחש כאילו? שוב, רקורד. כן, אבל זה פתאום הפסיק, זה היה רקורד קצת, ולא יודע, אולי לחצתי על זה. אולי עשית השעיה כמו ש... אולי עשיתי סתם איזה משהו שטותי וזה... תחזור לזה. אני מסתילם את הבעבר. לא, לפחות עכשיו תמונה. טוב. שנים של עבודה. קצר זה טוב. בנים גידלתי ורוממתי. שנים של פיתוח. בסוף נשים את זה ביוטיוב. אתה יכול להוריד לפה, כי פה יש... מה זה? ממש קצר. זה לא קצר. זה ארוך, מה זה? מה ארוך בזה? זה למשפט, אסור לו ריתוק ככה, אבירן. אסור לו ריתוק עם הסך. מה ארוך בזה? זה לא עובר לי הצבעות בכלל, אתם סתם עובדים עליו. אבל אתה מבין שהשר גדל? לא, אבירן, זה ריתוק יש תמיר, זה ריתוק. תמיר, כמה הקלטת אותי? די, אל תעשה שטויות. נקליט 10 שניות. אביר, תסתכל על מצלמה. איזה אבירן אבירן. עכשיו אבירן נראה אבירן. של החדש? תן מבט, תן מבט, תן מבט. האופניים החדשות? יאשר את כל הראש. למה? כמה יפה? זה לא קרה עכשיו. לא רגיל, לא רגיל. הוא התעורר במקום. לא, אז מה אתה חוזר את השיער? הוא שוקל פחות. הוא נכון, אבירן, אתה תראה משקל עכשיו, אבירן, אני חוזר את זה 3 קילו. אלכס 3 קילו, טוב שלא מסתובבים משקולת על הראש עם פיל. תגיד, אתה בכלל על כושר. כמה מתאמנים מתכונן? תלוי, שמע, זה... ככה, יד אחת. תמיר, מה תגיד לי למה שלא ישבת על שלישי, תלוי. לא, יש את זה כמה. אני עושה פטישים. כן, זה ככה בעמידה. זה פטישים, אני עושה... פאות. אני עושה 12. זה הגובה, שלושה סטים? עוד לא נשאר לי, אתה יושב הכל. כמה קילו? על כמה זה? 2? כמה כאלה? 3.5. זה 10 חזרות, 8 עוד 6, כאילו זה פירמידה. זה משה, כאילו לא משקל, לרדת בחזרות. אני מרים 7.5 קילו. 20. נראה איך אני. אבל זה בצורה שלו, בסדר, זה יותר... למה? בראש שלו. זה פשוט שלו... לך על איזה כדאי? זה תנועה מלאה. יש גם את זה. למה לא שמת ניילון ומה? קטין את השפעה. מה זה? שיט, זה לא על רקורד. וואי. זה צער ארוך, וואי. איפה זה ארוך? פה זה ארוך. כאילו. שם, מה? לא אפס. מה זה? תרחק. אבירן, עכשיו כל הכוחות. זהו. כל מה? כל הכוחות. רק הכוחות. מה זה, שמשון וגלילה? כן, אבירן היה כמו שמשון. רק בלי גלילה. רק בלי הכוח. בלי גלילה. נגיד לך איזה גלילה אחת. אבירן, אתה יכול להוסיף תור זקן? לא, משתנה את זה, אבירן, מה קרה? מה אתה אומר לי? אבירן, אתה יכול להוסיף תור זקן? תראה את מה שחשבו. רק תספר מה קרה? השתנית, אבירן? השתנית מישהו, מה אני רואה? אתה לא תוכל להתגלח. זה מכונה.
שנייה, תנסה לך את זה האוזן. לאכול בשקט. סוף תאריך את האוכל. איכס. אתה יודע שיצא פלאפון עם 8.1 מגה פיקסל? פלאפון? חדש. יש את זה ללוי. לוי קנה. אתה מתרחץ, עושה ככה, אתה יותר טוב מזה, עולה? יש שם מצלמה 10 מגה פיקסל, מצלמה. אני אגיד לך למה זה לא טוב, לא יותר טוב? כי יש לו זום אופטי. אני אגיד לך מה, יש גם קטע של פונקציות, לא רק של איכות מצלמה, יש גם פונקציות. לא קשור, תגיד. בפלאפון יש תוכן פה פונקציות. הוא רק דיגיטלי. כן, סתם, אין פה... לא, אבל פה בדיגיטל, במצלמה כאילו וידאו זה דיגיטלי. כן, בפעול צריך... אין לו זום איזה? יש לו אופציה, אבל לא בווידאו, בסטיל. תקשיב. לא, הוא נראה כמו משה שיורד כזה עם לוחות הברית ואז הוא מפיל אותם. עכשיו פאות. אני רוצה להוריד פאה. לא, אתה לא מוריד בפעול. אני מוריד לעצמי פאות אפילו. אמיר, מה עשיתם לצלם פתאום? מוציא שיער מן הקרקפת. אורי, צילמת? יש לך ממש טוב, אבל יש לך חיסרון, אתה מכיסרון שלך? הוא נורא תמיד לפרטים, לא רוצה לראות את זה לפרטים. יאללה, עכשיו. היי, תתן את הזיווים שלי לוי? היי, תתן את הזיווים שלי, המצלמה רואה יותר מהעיניים שלנו. לא. כאילו, ממש רואים הכל. רגע, תראה לי אחת. הכל. לא, אנחנו בגלל שאפילו מחפש לראות. בוא הפעם נעקוב אחרי זה הדוק. מה זה לא יש לך פה? אל תזוז. זה לא פסטה, זה מוזר. זה מי יעבר? עוד. תתגלח. וואי. תוריד את זה. אתה יודע מה אתה אמור להוריד, לא יודע? אפשר עצם. ממש עושה באוזן. עד פה. לצפות כמה? כן. שפה זה רק פה זה להפריע, זה פה. אחי, תוריד לו גם קצת פה. כן, בסוף, זה לא עכשיו הוא פיניש? לא? זה